חיים. טוב, זאת דלת ממ"ד עם ידית רגילה, בגלל שיש מחסור בידיות כרגע, אז בינתיים שמנו את זה. זה קש של הגברת, של הלקוחה. עשיתי את החור רק. הוא לא חור מושלם, אבל שתבינו את הפטנט. מניחים אותו ככה על החור. הוא נמצא בתוך החור. אפשר טיפה יותר, בגלל שהגזע עצמו, נעשה את החור, זה עד לפה, עץ יותר חלש. נפקים פה שיהיה לחץ. לא כולו, אבל חלקו נמצא בפנים. אי אפשר לסובב את הדלת. עכשיו הדלת נעולה.